אז דדפול 2 הוא ההמשך של דדפול 1. מה? וכבר בתחילת הסרט הוא רוצח כל מיני אנשים בעולם, גורם עושה קוק, משתין לעצמו בבר, מבלה קצת זמן איכות עם קולוסוס, ואחרי 30 דקות של סרט מגיע קבל שמשחק אותו ג'וש ברולין. קבל מגיע מהעתיד בשביל להרוג ילד בשם ראסל, שלפי ויקיפדיה הוא מותג מתבגר דחוי חברתית עם בעיות משקל. אז דדפול מחליט להגן על ראסל כי מסתבר שהוא גידל לב מאז הסרט הראשון, הוא מקים את האקס-פורס, וספוילרים, ספוילרים, ספוילרים. דומינו! קבל, מעולה. למרות שוויזואלית הוא לא מגניב כמו שהוא נראה בקומיקס, ג'וש ברולין הוכיח לנו כבר לפני חודש שהוא עשה את טאנוס, שהוא שחקן מדהים, אחלה עבודה. השטג ג'וש ברולין ייקח אותי לקיר. קולוסוס! אני מת על קולוסוס מאז הסרט הראשון, אני לא יודע למה, יכול להיות כי גדלתי מוקף ברוסים, אני פשוט אוהב אותו. הוא פועל טוב, רק ה-CGI. קצת דחפות. נגסוניק טינג' וור, שמהיום אני לא אומר את השם הזה יותר, רק נגסוניק. היא בייסה, לא נתנו לה כמעט סצנות, ובדדפול הראשון היא הייתה הכי טובה. ריפלי, from Alien 3. Fuck, you're old. Fake laugh, hiding real pain. הדינמיקה שלה ודדפול שהיא ילדה מתבגרת, ודדפול גם יש לו אופי של ילד מתבגר, זה פשוט עבד, ופה כלום. זנדרפוס. דופינדר, הוא מה עושה אחי? הוא מדבר ככה, אז אפשר לכתוב גרוע, כי הדיבור גם ככה מצחיק. זה היה מבטא הודי. ודדפול, שכחתי מדדפול. מדהים. רואים שריין ריינולדס שם את החיים שלו בתוך הדמות הזאת שהוא כותב, שהוא באמת מרגיש שהוא יכול לשים את המסכה האדומה ולתת לכל הסטיות והשטויות שלו לצאת החוצה, וזה מדהים. הלוואי והייתה לי פלטפורמה דומה לעשות את זה. עכשיו, שנייה לפני שאני ממשיך, אני חייב להגיד לכם משהו. קלטתי באנליטיקס של יוטיוב, שכשאני מבקש תעשו לי סאב או שתיתנו לי לייק, יש צניחה של אנשים. כלומר, לבקש בעצם פוגע לי בווידאו. אז החלטתי לא לעשות את זה הפרק, ולזרוע ככה את זה בקטנה במהלך הפרק. תכתבו לי בתגובות אם שמתם לב כמה פעמים אמרתי את זה. אז דדפול בגדול סרט פצצה, תנו לי בסאב. מי שאהב את הראשון, יאהב את השני, טוסו לראות אותו, עכשיו אתם תהנו מכל שנייה. אבל, מאיזה ביקורת סרטים בלי להתפלצם קצת. הבעיה המהותית של הסרט זה שלוקחים את דדפול ומנסים קצת להוריד אותו לקרקע. תנו לי בסאב. יש הרבה חלקים בסרט שמתמקדים בסיפור של וייד ווילסון ומנסים לעשות מה שאני בדרך כלל אהיה בעד, וזה להכניס עומק. אבל שם הייתה החולשה של הסרט, ובהרבה סצנות שהייתי אמור להתרגש ולהרגיש, תנו לי בסאב, והיו סצנות כאלה, לא הרגשתי כלום. קצת כמו בדדפול 1, שסצנות של מוטו עקב אחרי ונסה והסתכל ולא דיבר איתה. דבר איתה כבר! זה הרגיש כמו שני סרטים שתקועים בסרט אחד. הראשון זה הדדפול המצחיק, הקומדיה המשוגעת, שריין ריינולדס נתן שם את הנשמה וזה מורגש. תנו לי בסאב. השני, דרמה סאחית משעממת כזאת עם סצנות שלא עובדות. זה לא ככה צריך לעבוד, אנשים. ב-Edge of Tomorrow, סרט פצצה מעולה שאני ממליץ לכולם. אין זמן לקוצ'י מוצ'י וכל מיני שטויות, אבל מספיק שוט אחד של המבט של תום קרוז כדי להבין שמשהו עמוק מתפתח שם מתחת לפני השטח. Have I got something on my face? וזאת חברים, החולשה של דדפול שעושה אותו סרט טוב, אוקיי? מצחיק, אבל לא מאסטרפיס. לא סרט שאנחנו נזכור עוד 10, 15, 20 שנה, כשתהיו נשואים עם ילדים ומשפחה וטיטולים, ולקום ב5 בבוקר, ואישה שלא מעריכה אתכם. לסיכום, חשוב לי להגיד שריין ריינולדס עבד על דדפול 1 במשך 8 פאקינג שנים, ועל זה הוא עבד 8 חודשים. אז בואו, כל תחוש שיצאתם מפה, תוסיפו עוד 20% ככה פלוס פרגון לריין ריינולדס, כי באמת זה סרט טוב, הוא לא נופל מהראשון, הוא אחלה סרט, כן? פשוט, אני חייב להגיד גם דברים שליליים, אחרת אוהב אתכם, נשתמע.